שמטרתו ליצור הנהגה חינוכית המובילה שינוי ומטמיעה אותו במערכת החינוך, מתחבר היטב להנחת העולם ולתפיסת העולם של המגמה להכשרת מורים ביד ושם. תפיסת עולם שאומרת שהוראת השואה במאה ה-21, בעולם ללא ניצולים, הוראת השואה הזו תהפוך להיות מושתתת על ידי אנשי החינוך, שהם יובילו את התהליך בבתי הספר ובעצם יהפכו להיות גם נושאי הזיכרון. מתוך שותפות אינטרסים זו נבנו בחמש השנים האחרונות פעולות ופעילויות לאנשי חינוך באזור הפסגה. במשך החמש שנים האחרונות אנחנו מנהלים כאן קורס שנתי בהיקף של 56 שעות שמיועד לכלל ציבור המורים, שמטרתו להעניק ידע וחידושי מחקר בתחום השואה ובמקביל הענקת כלים פדגוגיים להוראת הנושא במערכת החינוך בגישה רב גילאית ומתפתחת. לפני כ3 שנים קיימנו כאן קורס ייחודי לגננות שפנו אל הפסגה וביקשו קורס שיעזור להם להתמודד עם נושא השואה בחטיבה הצעירה. הקורס זכה להצלחה רבה ולהדים רבים בכל האזור. במקביל לכך קיימנו קורס למורות בשנת שבתון, שהקורס העניק כלים פדגוגיים רחבים להבין וחידושי מחקר וידע בנושא השואה. בשנה האחרונה פתחנו בדיאלוג עם צוותי המנהלים באזור. הדיאלוג התבסס על מספר דברים: ביקור של המנהלי בתי הספר ביד ושם וקיום השתלמות בת 3 ימים באתר יד ושם למנהלים, וכפועל יוצא מכך נוצרו לנו השתלמויות בחדרי המורים בבתי הספר היסודיים באזור. השנה מתקיימת הפעילות הזו בשני בתי ספר, בבית הספר נחמיה תמרי באור עקיבא ובבית ספר ניצנים בחדרה. אנחנו מאמינים שהכניסה לחדרי המורים יוצרת שינוי באקלים חדר המורים וגורמת להטמעת הנושא. כניסתה של תוכנית אופק חדש למערכת החינוך, בנינו יחידות השתלמות למורים על בסיס של 30 ו-60 שעות, כאשר התהליך הזה נמצא בראשיתו ומובל על ידי הנהלת הפסגה. גם יד ושם מתאים את עצמו לצרכים ולתהליך של אופק חדש במערכת החינוך היסודי ובחטיבות הביניים. אנחנו מאמינים שהדיאלוג הזה יש ביכולתו ליצור שינוי בהוראת נושא השואה באזור חדרה. המודל של שיתוף פעולה עם הנהלת פסגה חדרה הפך להיות דגם שאימצנו במגמה להכשרת מורים, ואנחנו מנסים לפעול על פיו גם באזורים אחרים ברחבי הארץ.